נסיעה ראשונה עם ההורים, כאב ראש לשני הצדדים. כמו ברגע הזה, שדניאל יצא לסיבוב ראשון עם אמא אחרי שהוציא רישיון. היא ראתה מעבר חצייה מקילומטר, וצעקה עצור! והוא מהלחץ, הפעיל וישרים, רדיו וצופר בבת אחת. מה שכמעט גרם להתקף לב לקשישה. אז בשביל דניאל, אמא וכל הנהגים החדשים, צ'יקמה נקרא לכם 5 הפעלות יומיות חינם לכבוד קבלת הרישיון. כדי שלפחות כאב ראש אחד ירד מהדרך. אפרופו ראש, צ'יקי אפליקציה מבית ליברה. עוד פעם אתה? הלו, יעלי, אני כבר 2 פה. מהיום שאימא'לה חזרה וואי! אפשר להשתגע. מברוק על הרישיון, דניאל. תודה. קיבלתם רישיון נהיגה? מזל טוב. הורידו צ'יק וקבלו 5 הפעלות ביטוח יומיות חינם, כדי שלפחות כאב ראש אחד ירד מהדרך. כן, גם אם הרכב מבוטח בחברה אחרת. הורידו עכשיו.